מישהו פה גזר קופון. גזר קופון. גזר קופון. מישהו פה גזר קופון. בוא נראה את ג'רוויניו גוזר את ההגנה של אינטר. ושם את הכדור הזה ברשת אחרי 20 שניות. ג'רוויניו. 1-0 פארמה. איזו פתיחה למחצית השנייה. אז בוורני לא משלף את שחקני הרכש. אבל אולי הוא לא צריך אותם, כי יש לו את ג'רוויניו. יש לו סיבה טובה, והכדור הנפלא הזה לעומק. מה שאנחנו רואים זה את לוקה פיירטו, שופט המשחק, שפצוע. מה קרה ללוקה פיירטו? ראינו מקודם לקבל טיפול על הספסל, הוא היה השופט הרביעי במצב הזה, מה שאומר שאנחנו נראה את מרקו פיצ'יניני מקבל את ה... אפשר לראות שהוא סימן שיש לו קיבוץ. היה לו קיבוץ בשרי, ולכן הוא לא יכול לשחק. ברור, כי דפריי זה שצריך להיות, זה שמניע מאחור, הליברו, במרכז ההגנה. בינתיים ברלה בכדור גדול, אל הרחבה, וזה היה הראשון, לא! איזו החמצה של פרישיץ' שמקבל כאן כדור אדיר מהיהלום הזה במרכז המגרש של אינטר. ניקולו ברלה, תראו איזה שחקן, אין פה נבדל. כדור נפלא, אבל פרישיץ'. כאן נתחם וחוזר את הכדור הזה, יש לנו כאן... דרבי בלי קהל, אבל עם אבוקות. יש אבוקה או חזיז או מה שלא נכנס פה, כן, זה אבוקה כמובן, עם מצנח יורדת מן השמיים. האוהדים של הקבוצות האלה יצירתיים. לא יודע אם זה גנוע או סמדוריה, לא ראינו מה כתוב על אותו מצנח, אבל נותנים להם את האווירה כאילו הם שם. ענק, ענק. אבל הנה, זה השן שאנחנו רגילים עליו מהדרבים של גנוע. איזה אווירה בבולוניה. פליידיס מעודכן, כבר רנאטו דה לארה. הלעיתים האחרונים. בדרך כלל הם אוהבים את שנות ה-90, הם שומעים גם שנות ה-80. Life is life. נה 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 נה. מי המצטיין? שילחו את הבחירה. השחקן המצטיין בחסות. אם זלטן לא ברחבה, אז יש פה בעיטה לשער. בוא נראה. יפה. כן. ארקד מספק לנו כאן רגעים קומיים. הוא לגמרי רצה לבעוט, אבל החליק. ספציה לוחצת, יובנטוס, דנילו עורק פה את השופט. למה שרקת נבדל בבעל גול שער הראשון? אביזו הופתע מהעוצמה של הכדור הזה, אבל הוא, אתה יודע, הוא משחק אותה קול. הוא אומר, רגע, אני בסדר. בוא נראה את ההגבהה הזו של ברוזוביץ'. רנוקיה! זה לא נכנס! איזו הצלה של ספה! איזו הצלה של לואיג'י ספל, הנגיחה הזו של רנוקיה, וקולארו פועט מ-35 מטרים. וספל לוקח גם את זה. וואו, תשמע, איזו הצלה של ספל. הוא היה שם כל כך, תראה, רנוקיה לבד. השומר שלו מאבד אותו גליולו, וספל יורד נמוך. זה מאוד קשה מהמרחק הזה, 4-5 מטרים.